איזה כיף יש לי עוד שני פושן. מה? אני או ולדימיר, מי יותר חזק? אני. באמת. אתה או ולדימיר? ולדימיר, דה. תעזרו לי. למה? יופי. תעזור לי. אני שווה כאן את כולכם. מה איזה עזרה אתה רוצה? על זה. על מה? אלה שעוד מעט יעלה. אין כשום דבר. זה עוד מעט יעלה. הבנתי, האבנים האלו. אתם רק כזה כמו משהו, כמו איזה גיבור מטומטם. וואי, כמו מה הוא עושה הרבה, אולי אני אקנה אותו. סתם לא, אני חוסך לאטרוקס, אתה תראה, אני אלוף עם אטרוקס. אתה יודע מה הפסיב של זק? שאני לא מת, שאני... אבל זה... אבל ולדימיר חזק, נכון? כן. מי יותר חזק ממנו? אני. אני אוהב לומר את זה. לא, איזה דמות? לא יודע. קל להיות עם כל אחד. יעשו. מי לדעתך מי הכי טוב? איימר דינגר. יותר מאשר ולדימיר. תראה את הקונטרול... תראה את הקונטרול אחד שלי. יאללה. יאללה, נו גיל, גיל. תעזור לי עם זה. זהו, אתה יכול ללכת. לך, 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 לך. אני רוצה חיים אבל. תשתמש על הקטן בחיים. אמרתי תשתמש... לא משנה. עזוב. מה, אני עוד פעם נגד מיץ. אני יודע, אמרתי לך. לא נורא, אבל קוגמר יעזור לך. האנשים שלא רציתי, שהכי לא רציתי, אני בסוף יודע. זה נשמע כמו כללה. אני משום מה תמיד יכול את הבוט שאני... שיש שם את הבוט. מה זה אחי? אני פספסתי, מה זה גרוע לרד, אני כזה, יש לי מיניון בלוק. הוא משתמש בעיל שלו, קוגמו? אני בא אליכם. אני יודע. לא, הוא לא. בואו הנה. תברח קוגמאו. פאק. לכו, תברחו. שתי משתמצו. כן. פיו. הוא היה לוקח אותי. היי, למה חלק ממנו שאתה יצא? כי... כי כל פעם שאני עושה ככה, זה מביא לי חיים, דרך אגב. טוב, תקשיב, לך אחורה, תצמד לטורנט. תצמד... לך לטורנט! ואם הם יתקרבו אליך, אני אבוא. אחד. את הדרקון, אני יכול עם פנטיאן ברמה אחד. כן, אפשר. איך? אני יודע איך, אני יכול לראות לך. הפאסיב שלו, הדרקון לא עושה לו מכה, לא פוגע בו. וואט. אז הוא ממש חזק. לא. הוא ממש לא. כי הוא לא יכול להיפגע. וואי, אני עושה יותר דמג' מקינדרד. מחאה. כן, זה הפאסיב שלו, מה לעשות? לקחתי לו את החיים. יפה.
באים אל... באים אליך. בליצקרינג. הוא לא רוצה להביא לי את החיים שלי? את החיים שלו? בואי נע... אנחנו יכולים לראות כאן בטוויץ'. ביפה. היא הולכת לבלו שלי, לא! יש עליך ברושים. איך ברושים. מה? זה היית אתה? נראה לך? לא. שכחת ש... מנהל לך שאני אמות מקינרד בקטע אבל הנה, דווקא אבל אני דווקא טוב עם וואו, אני קורא לו את הצורה. אבל תאמנתי, איך לרובוט יכול להיות חיים? זה לא הגיוני. אני הורג אותה אחד על אחד. מה אתה עושה? הרגתי אותה באחד על אחד, מה אני עושה? באחד על אחד, ראית עם קינדרד. אתה עוד פחדת ממנה. אמרתי שאני... שהיא בין האחרונים. וואו, אני חזק עם זאק. תקשיב, אני חזק איתו. אני מה זה חזק איתו? עשיתי עוד רגע דאבל קיל לבד. וואו, אני אוהבת זאק. יודע משהו? אני הולך לעשות אחר כך... לא היום, אבל אני הולך לעשות אחר כך עוד משחק עם זאק. ראית כמה אני חזק איתו? אחד על אחד עם קינדרד, לבל אחד פחות ממנה. ועוד הוא בא אליי כמעט 2 על 1. לבלנק לקחה את הקיל בסוף. לבוא אליכם? אנחנו מתי סבבה, אבל טוויץ' ו... בזיליקום הם שינו ממש... מה בזיליקום? אני קורא לה בזיליקום. אוקיי? מה זה אסור? פספסתי אותו. מה, נהיית לי ראובן? לא, באמת הצלתי אותו, הוא עכשיו היה מת. על בטוח. הוא לא אומר אפילו תודה. וואי, הוא עושה הרבה. עכשיו רוחים ממני, כי אין להם חיים. אין להם חיים. יפה. ממש נהיית לי ראובן. אימא ל... תודה. לבוא לכם? לא, אני סבבה. אני כן בא. כולה נגד שלוש. אני בא אליכם ואז נלך לדרגון. נגד שלוש, לבד. לא מפחד, עוזר. קינדרד בא אליי. קינדרד בא אליי? טוב, היא לא יכולה אחד על אחד איתי. אני חזרתי רק פעם אחת. מה? לא, היא לא בכיוון. חשבתי שהיא בכיוון. גם שוב השפסתי אותו, אוף, אני השתמשתי בזבטאות בזמן הלא נכון. אבל אני אוהב את זאק, אני חזק איתו. אני בא אליכם. זה מה שאין בבלדימיר, יש שם כמעט אין סוף חיים. יש לו אין סוף חיים. היא לקחה לי את זה? אם הוא היה לו, אם היא הייתה לוקחת לי את הרד, הייתי מפצלח אותה. די, נמר הוא סלם. שם בבן, ולכן, הוא לא מת. זה הכי...
אני בא אליכם. אתם לא צריכים בעצם. החיים שלי עולים מה זה מהר בגלל הפאסיב שלי, זה מה שאני אוהב בזק. לבוא אליכם? סוויץ' אני בא אליכם. אני בא אליכם. טוב, תברח. תראה בו, תראה בו עוד פעם אחת. תחזור אחורה. יפה. תברח, תברח, הוא משתמשש, תברח. יפה. מה, היא לקחה את זה לבד? יופי. מה סיכוי שאתה יכול לבוא איתי? כי הוא לא עוזר ממש. אני בא אליך. מה, למה כולם על שפעת? אני אוכל טוב. מה עם הסטרי? איזה נבילים? אני הולך על מסטרי. זהו, עכשיו אם הוא נשאר הוא מת. יאללה, הורגים את טוויץ', הורגים אותו. אני אחכה פה. כן, לא, אחר כך יהיה לו. נו, איפה הזאתי, קינדרד? איך הצלחת שיהיה לו אותו איזה ארבע אלף, איך? כן, טוב איתו. טוב, זה לא כל מה שצריך. איזה מין דברים קבלית? רגע. איזה פרק. איך לברוך. ראית? אני פשוט, אני רצחתי את קינדרד פה. רצחתי פשוט את קינדרד. פשוט רצחתי אותה. נו, שמישהו ייקח את הבלו הזה ממני. זהו, עכשיו אני הרבה יותר, כי אין לי כבר כוח שלנו. מה, זה כאילו טוויץ' חזק. להשתמש בערוץ ובעיל.
אני באמת מצטער שכייסתי לה. לא. לבוא אליך? כן. אני בא. האמת לא כייסתי לה, אני... אתה יכול... לא משנה. די, זה מזמן, הוא לא עוזר. תימורק. אני הולך לתפוס לה את המרק. אני לא אתן לה. הוא לא מצליח לעזור, סתם עומד שם. הוא לא מנסה, כן. אוי, מיני, אוקיי, אבל... תנו לי, לפחות... אתה הורג את פוויץ'. אני? רגע. אני אלך עליו עוד שנייה. זה לקינדרד המארק שלה פה. רוגים את טוויץ', אין לי כוח. יש כאן, נסה נגדי? בואינה. יש כאן, נסה אותי. לא נורא, כתבתי שתי תאושות. אני צריך אותך איתה. ברמה 7 רק לפני רמה הוא קיבל. לא, בבקשה תעזבו אותי. מה, הוא קנה בוסט? כן, הוא קנה בוסט. אוף, טעות שלי, לא נורא. לבלנק מפחד ממנה? אני בא אליך, אני בא אליך, להישאר איתך, אני נשאר איתך. אני בא אליך. אני הולך למידלין קודם כל, ואחר כך אני בא אליך. נה משהו, בוא איתי למיד. אני? למה? אני עם זאק, אתה לא מבין איזה חלש זאק. למרות שפה אני דווקא חזק איתו. אבל הוא חלש, הוא מוות. הוא חלש... לא, עשיתי 3 והכל לבד, אבל מה אתה רוצה? אני טוב איתו פשוט. הנה, יפה! כן, קייסת האמת, אבל... יפה! אתה רואה? כל הכבוד. טוב, כי אני עשיתי כל השאר, אבל שיהיה. אני הרגתי ב-2 על 1. וואי, כמה אני חזק עם זאק. פעם שנאתי אותו כל כך. פעם... למה אתה מתת? שנה שלך. חשבתי שאתה סתם רצת על טאוור. לא משנה.
כי לא הבנת, פשוט למדת במקום... אני צריך ללכת לקנות ואז אני בא. אני אלך לחכות לקינדרד. אני מחכה להרוג את קינדרד. כי מה זה קלה? לא, אני בא. וואלה, וואלה. חכה, אני אנסה להם מהרם. אתה לא עושה את המעלה. בא לי שפעם אחת יעברו את טוויץ'. פעם אחת. הרגתי אותו פעם אחת. לא. היא נמצאת פה, קינדרד נמצאת פה. למה אם אני משחק איתו אתה תשנא אותי? גיל, אם אני אשחק איתו אתה תשנא אותי? הוא לא כזה מעצבן, יש יותר מעצבן כמוני. אתה לא מבין כמה דמג' אני עושה להם, מסכנים. אתה לא מבין, אבל אתה לא מבין כמה זמן, אתה לא מבין כמה זמן שיחקתי עם זאק. אני טוב עם טוויץ', אבל לא, לא מעצבן ברמה מעצבנת. הרעלות שלו מעצבנות אותך? לא. מה? אז מה מעצבן אותך בו? בכללי. בואי נה, עכשיו אתה מת. כן, אתה קרובה לפה איפשהו. זה לא, הסליטה אף שלי. לא מה. אוי, אבוי לי. איזה חלש הוא. לא, זה מה אתה רוצה? הוא חלש בפידר הקוגמה הוא הזה. נתן לנו כל כך הרבה קילים. כן, למה לעשות את זה? אני זק עם 5-1 לבד. מה זה חזק? אף אחד לא יכול לעשות איתי אחד על אחד פה. בוא נתערב. גיל. אתה חושב שיכולים איתי אחד על אחד? כי אני יכול לומר לך בוודאות שלא. פאק בליץ. כן, עלק אחד על אחד, אבל... לא. בבקשה, בבקשה, בבקשה. איזה מעצבן הוא! הורדתי לו מי... ויגר, ראית כמה חיים יש לו? הורדתי לו הכל! איזה מעצבנים הם? בפוקס, בפוקס. הכי בפוקס שיש. למה אני לא יכול לקנות איתו ביסקוויט? וואי, איזה בולשיט. תראה כמה חיים יש לי. לא הרבה. תראה כמה חיים יש לי. אני פה לידך. מה, יש לך טונות? כן, אני טוב אבל. אתה אומר שיש לך קצת? לא, יש לי קצת, אני יכול להגיע ל-500. ל-5000. כי אני קונה דברים ואני חזק. תראה
אני בא אליכם. יש כאן מסמנת אותי כל הזמן קינדרד, היא ממש שונאת אותי. מה עשיתי שאני כזה שנו? תראי, יש זאת, וואי, אני הצ'מפיון הכי חזק במשחק, הכי חלש במשחק. וכולם מפחדים ממני. מה, בולשיט, תראי כמה עשיתי לבליץ. של מי? איזה לוקי בליץ קרינג? לא, היא מתה, מה אני אעשה? מפגרת. אל תלך. למרות ש... אל תלך, אל תלך. לא הרבה. אתה צריך לקנות עוד. תרוויח עוד. אוי ובואי, אני הולך לפה. אני חייב להשיג את זה לפני קינדרד. בעצם הרגתי אותה. אתה מת. סליחה. לא בזבוז כסף בכלל. אם קינדר תגיע לקחת את המרק שלה, אני מתה. יש לי סבלנות. בואי כבר. תעשה לא. עשית כן? רגע, רגע. היא בדרך? בבקשה בואי. אני ארצח אותך. אני ארביץ לך. אני אפוצץ אותך. פשוט בואי הנה. קח את הקיל הזה. מה עוד פעם? סליחה, טעות שלי. ניסיתי להביא... זה כן, כי אני ניסיתי להביא לך את הקיל, ולא שמתי לב שאתה מת. ברצינות, טעות שלי, אני מצטער. נו דוי, תעזבו אותי! איזמי! סטופ טו גו פור וי וואן. תקשיב, אני הצ'מפיון הכי חלש במשחק, אני הכי חזק פה, וכל הזמן הולכים עליי 4 על 1. הם לא יכולים להרוג אותי ב-2 על 1 אפילו. יש! גיל, אני אוהב אותך. תודה, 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 גוד ג'וב גיל. גוד ג'וב גיל. קורמה, הולך אחורה, יא פאקינג מפגר. וואו, מפגר לחלוטין. אני אוכל טופ. לקי. וואי, יש לי... יו, תראה אותי, תסתכל עליי. תראה איזה גדול אני. כי אני... תראה איזה טנקי אני. תראה כמה חיים יש לי. יש לי עוד מעט 4,000 חיים. תסתכל את הקונטרול אחד שלי עכשיו. תראה איזה בועה גדולה אני! תראה, תעמוד מתחתיי, אופס, בעכתי אותך.
פעם הייתי בועה קטנה. זונה, מה עשיתי? למה חזרתי? זונה, באמת, בפעם היחידה ש... מה, למה עשיתי את זה? לכיוון הלא נכון. מפחדים ממני, שימשיכו, שימשיכו. נו תעזור לי, יש. קייטלין, קייטלין, יש לה אולט טוב. תביא לי את החיים שלי. מה? כי אין לי חיים, תסתכל. אני קטן ומסכן. חכה, תראה איך פתאום אני אגדל. תסתכל. תראה אותי גדל עליך. אתה רואה אני גדל? זהו. לך לבוטלין, תיקח את הפארם שם. אני הולך לעשות קמפ. אם היא עוד לא הרגה את זה, אני הולך להרוג אותה. 5, 4, 3. קינדרד הזאת חלשה, הם כולם חלשים האמת, אף אחד מהם, כולל מאסטר איי, לא יכול אחד על אחד איתי. כל אחד מהם יכול עליי אחד על אחד. לא נכון. אל תמיד בערכך. אני לא. נו איפה את קינדר? אני מחפש אותך קינדר. אני לא לוקח את זה כי אני עוד רוצה שהיא תגיע לשם. תברח. בבקשה אל תקחי את זה עד שאני מגיע. כמה משחקים אתה פה משחקים? יותר מדי. וואי איזה קבוצה גרועה. אני עם זק, אני טוב עם זק. כי אני טוב, תראה, אני לקחתי את הכי גרוע במשחק ואני הכי חזק במשחק. זה מפגר. 7 ו-3. ועשר הוא עזר. ועשר עזרות, כן, אני ג'אנגל. לקחתי את הכי חלש, את הצ'מפיון הכי חלש, הכי טוב לעזרות אבל. מה זה ג'אנגל אבל? זה זה שהורג את האזורים הקטנים עם ה... אז זה שבג'אנגל. כן. וואי, אני חזק. וואי, אני חזק.
יפה, נתתי לך אותו. תברח, הדרקון יהרוג אותך. מה? לא. מאוחר מדי. ראית? נתתי לך. תחזור אחורה, גיל. פאק, תחזור. לא, לא, מיניונים. המיניונים מורסים לנו את הבסיס. אני 4,243. כן. תראה איזה גדול אני. תסתכל, אני עושה בועה. הבועה שלי יותר גדולה ממך. לא זוכר. קוגמאו נדמה לי, לא. לא, נראה לי מחקתי את כל הסרטונים מהיום. נדמה לי מחקתי את כל הסרטונים מהיום. וואי, תקשיב, אני יכול אחד על אחד עם מאסטר איי. זה נורא, זה נורא, זה משחק דפוק. אבל גיל, אתה חייב לעלות אותו. עכשיו שתשאל אותי כשאני רואה סרטון עם זק, מי יותר חזק, אני או הוא, אז אני אומר לך אני. כי הם, מה זה גרועים עם זק? תחשוב, יש כאלה משחקים עם זק, אתה יודע איך הם מסיימים? 1 ו-10. אשכרה הם לקחו את הברון. שקינדרה תפסיק לסמן אותי כבר. אני בא אליך. נו, תמותו כבר. טוב, גוד גיים. אז תקשיב, אם אין פלינגר?